עכשיו לעתלית, גם שם מאבקים לא פשוטים בנושא איכות הסביבה. מרכז המאבק הוא מפעל הדבקים ורולית שקווים ממנו עברו ממרכז הארץ לעתלית. אנחנו רוצים לומר ערב טוב לדורית קניאגין, תושבת היישוב וחבורה בעמותת כחול וירוק הפועלת למען איכות הסביבה. שלום לך. ערב טוב. המאבק הזה בעצם הוא בעיצומו, הוא לא הפסיק. נכון, המאבק החל לפני שנתיים בהפגנה ענקית שהייתה בעתלית, צמוד למפעל כרמל כימיקלים. ובסוף השבוע הזה עוד פעם הפגנה גדולה של מאות מתושבי עתלית. מה הצית הפעם את האש? מה שהצית את האש למעשה זה שאנחנו לפני שנתיים נלחמנו על זה שמפעל ורולית שנסגר בתל אביב לא ייכנס לעתלית. בתל אביב התעשייה מצטמצמת ובעתלית היא גדלה. כן, איך אמר מישהו באחת הכתבות, אולי מחירי הנדל"ן כאן לא מספיק גבוהים ואז קווים עוברים. השאלה היא באמת, האם אתם יודעים האם כל המפעל עבר? כי אנחנו תכף נשמע מה המשרד לאיכות הסביבה אומר. האם הקווים שעברו לעתלית אכן עלולים לסכן את הבריאות? אני יודעת שלא כל המפעל עבר, אבל אנחנו חלוקים לגבי זה, אם הקווים שעברו הם מסכנים או לא מסכנים את הבריאות. ומה את יודעת? אני יודעת שמהקווים שעברו, לפחות בקו אחד יש חומר שהוא מסוכן לבריאות, לפי חומר שקיבלתי מהמשרד להגנת הסביבה, שהוא עובר דרך המפעל, אבל זה בכלל לא הסיבה שאנחנו, זה לא הסיבה לדיון עכשיו. אלא? הסיבה לדיון הוא שמפעל כרמל כימיקלים הוא מפעל כימי גדול, עם בעל פוטנציאל זיהומי גבוה, ובמפעל הזה כל הזמן נמצא תחת אכיפה, תקופות ארוכות אין לו רישיון עסק, ולמרות כל זאת, ולמרות שהתושבים התנגדו לכניסה של ורולית, ודורשים מראש המועצה ומכל הרשויות להוציא את המפעל מעתלית, מה שקורה שהמפעל הזה מקבל פרס, ומאפשרים לו להכניס קווים נוספים. להביא עוד קווים ממרכז הארץ. ולגדול, כן. כן, אנחנו מיד נחזור לעסוק בזה, רק נספר לכם שבאמת מהמשרד להגנת הסביבה, אומרים כבר כמה שבועות שהמשרד נתן תנאים, כמו שדורית אומרת, אולי סוג של פרס ורישיון עסק להפעלת חלק מהקווים, ואין להם פוטנציאל לזיהום הסביבה. חלק מקווי הייצור, הם אומרים, הועברו למפעל בלובנד וחלק הועברו לחול. ראינו מקודם כתבה למשל על חיים אביטן מחדרה שמתנגד נחרצות לפרויקט תשתית גדול אצלו בעיר. איפה באמת עומדים הדברים מבחינתכם, מבחינת ראש המועצה שלכם, כרמל סלע? כרמל סלע טוען בכל מיני אירועים, גם בפנינו, שהוא רוצה להוציא את המפעל ושהבעיה הזאת תטופל במסגרת תוכנית מתאר שנעשית כיום ליישוב, שזה באמת נכון. אבל בפועל, כשאנחנו נכנסים לתהליך כזה שרוצים להוציא מפעל מהיישוב, לא צריך לצ'פר אותו ולתת לו לגדול בעצם. הוא גדל כרגע לטענת בעלי המפעל ב-25%, שזה מחיר שנצטרך לשלם גם בסופו של דבר בתוכנית המתאר כדי להוציא אותו. אפרופו כרמל סלע, יש לנו משפט שהוא אמר לפני שנתיים, זה היה במהלך גל ההפגנות הראשון שעליו דיברנו מקודם. הנה הדברים. אני מתחייב שמפעל ורולייט לא ייכנס לעתלית. בצורה חד משמעית. מפעל ורולייט לא נכנס לעתלית. והנה מה? המפעל המסוכן הזה שנזרק מתל אביב לא ייכנס לעתלית בשום דרך. חוזר על זה כמה וכמה פעמים, בדיוק בשביל זה מקליטים הבטחות של פוליטיקאים, אתם יודעים איך זה עובד. היום אומרים לנו ממועצת חוף הכרמל שראש המועצה כרמל סלע נרתם למאבק להוצאת המפעל מתוך היישוב, אותו מפעל שהוא הבטיח שלא ייכנס, ורוצה אך ורק בטובת התושבים. הם אומרים שיש פגישות והידברויות בין הצדדים, מאחורי הקלעים, המטרה משותפת הם אומרים, אבל מדובר בתהליך שאורך זמן. אולי הוא באמת היה אורך פחות זמן אם לא היו מרשים לוורולית להעביר חלק מהמתקנים שלהם. אני מבין שגם הם שכרו לעצמם יועצים די בכירים, דנקנר ושוט. כן, אני קיוויתי שתשאל אותי על העניין הזה. את כל התהליך, כשאנחנו היינו בעניינים והתנגדנו לוורולית, היינו ביחסים די צמודים במשרד להגנת הסביבה. מי שטיפל אז בעניין וורולית היה מנהל המחוז לשעבר, מר רוברט ראובן. רוברט ראובן, כמובן. כן, בחמישי האחרון הופתענו לפגוש את רוברט ראובן בפגישה שקוימה במפעל בכרמל כימיקלים שיזם אותה ראש המועצה עם המשרד להגנת הסביבה, ואז רוברט הופיע בכובע חדש, בכובע של יועץ לקבוצת דור, יועץ סביבתי לקבוצת דור, שכרמל כימיקלים הוא חלק ממנה. זאת אומרת שהוא פשוט חצה את הקווים. כן, יש עובד נוסף. מה שמעתם ממנו אגב? שאין שום בעיה? שצריך לפשר, שצריך לדבר ולפשר.
טוב, אנחנו ניסינו במהלך היום להשיג את תגובתו של רוברט ראובן, לא הצלחנו, אם הוא כמובן צופה בשידור, הוא מוזמן להגיב גם עכשיו תוך כדי, אם לא, אז בימים הקרובים. באמת נתון די מדהים, אז איפה הדברים עומדים היום? איך זה מסתיים העניין? קודם כל צריך לציין שיש עובד נוסף במשרד להגנת הסביבה, מר יוסי בן חמו, שהוא היה ממונה על חומרים מסוכנים במשרד, הוא גם עובד בכרמל כימיקלים, אליו הפנו אותי בשאלות לגבי ורולית, הוא טיפל בנושא הזה למיטב ידיעתי, ואנחנו נפנה הלאה, אנחנו נפנה למבקר המדינה, נפנה לכנסת, ואנחנו רוצים להבין האם ההליך הזה תקין. האם בכלל תקין להעביר קווים ממרכז הארץ שנסגרו לכיוון הצפון והעתלית, בפרט במקרה הזה? שאלה מצוינת. דורית, תודה רבה לך על השיחה הזו. אנחנו נמשיך לעקוב.